שעשו אותו בעצם. אני רוצה שתעשו המון המון כבוד לזוהר. זוהר שרון. שעשה את כל העיבודים של התזמורת, וביחד איתו עובדים את הקונצרט והכל. ורועי אופנהיים שמנצח את התזמורת המהפכה כאלה ומודה. שני אנשים שבאו אליי ואמרו לי, הציעו לי לעשות את הערב הזה ושנעשה אותו ביחד. זה היה לי באמת באמת תענוג לעבוד איתכם, כי הפתיחות שלכם והשילוב שלכם עם המוזיקה שלי וזה, זה מרגש אותי, ותודה, באמת, תודה לשניכם. וגבירותיי ורבותיי, כשאמרנו בוא נעשה ערב עם תזמורת קלאסית, אז אמרנו בסדר, זה כיף, זה תמיד מרתק לעשות, אבל אמרתי, בא לי לעשות איזה משהו אחר, כי כבר הרבה שנים חלמתי, יש לי תזמורת בג'ינס וכאלה וזה, אמרתי בוא נעשה איזה שילוב, בוא נראה איך משלבים בעולמות באמת רחוקים ומביאים אותם ביחד. אז שאלתי את ג'וני גולדשטיין אם בא לו
להביא את המחשבים ואת הסינטים ולנסות ביחד לעשות את החיים עוד יותר קשה. כמה שזה כבר קשה לעשות את זה עוד יותר קשה, ותודה נשמה.